Читаем чтение Торы для праздника Песах из книги Шемот, 12 глава, с фразы 14 по 51 до конца 12 главы. Это чтение, когда праздник выпадает в шаббат. והיה היום הזה לכם לזיכרון, וחגותם אותו חג לאדוני לדורותיכם. חוקת עולם תחוגוהו, 7 ימים מצות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, כי כל אוכל חמץ. ונכרתה הנפש ההיא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי, וביום הראשון מקרא קודש, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם. כל מלאכה לא יעשה בכם, אך אשר יחל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם. ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם. בראשון ב14 יום לחודש בערב תאכלו מצות, עד יום 21 לחודש בערב 7 ימים שאור לא יימצא בבתיכם, כי כל אוכל מחמצת. ונכרתה הנפש ההיא מעדת ישראל בגר ובאזרח הארץ, כל מחמצת לא תאכלו, בכל מושבותיכם תאכלו מצות.